שלום לכם. כמה ימים אחרי שמחת תורה פגשתי את ירון. ירון הוא בחור רציני, לא אחד שאפשר לסובב, אלא שכבר הרבה זמן שהוא יושב על הגדר. הוא מגיע לשיעורים, לומד, אבל לא מתקדם לשום מקום. כששאלתי אותו למה הוא דורך במקום, הוא הסביר שהבעיה שלו בכלל לא עם השכל, דווקא עם הלב. והלב, הוא רוצה הרבה יותר. זה אולי קצת מצחיק, אמר לי ירון, אבל מה שבאמת חסר לי ירון, זה לא הסברים. אני צריך נס, אתה מבין אהרון? נס היה מסדר לי את העניינים, אפילו ניסון קטן, הוא פשוט היה מכניס לי ללב את כל מה שיושב אצלי בשכל כבר המון שנים. תגיד אהרון, כל כך קשה לקדוש ברוך הוא לעשות לי נס קטן, לא מבקש קריאת ים סוף, תאמין לי, זה היה מעיף אותי קדימה. אז יש לי אחד בשבילך, אמרתי לירון, אבל מניסיון זה לא יעבוד. למה לא? כי מי שלא זז בלי ניסים, גם 1000 ניסים לא יזיזו אותו ממקומו. לא קטנים, לא גדולים, בטח לא קטנטן כמו שאתה מבקש. וההוכחה שלי, ירון, היא יעקב. ומי זה יעקב? שאל ירון. אז סיפרתי לו. פרופסור יעקב יבין נולד בחיפה ב-1935, והגרסה דינקותה שלו הייתה קומוניזם. הוא בעצם היה כבר דור שלישי למשפחה קומוניסטית. סבא שלו ברח מאוקראינה ב-1910 בגלל צו מעצר שהוצא נגדו בתקופת שלטון הצאר. אבא שלו, הוא קיבל דוגמה אישית מהסבא, לכן יעקב היה צריך לבחור רק בין שתי אפשרויות, או קומוניזם או קומוניזם. בגיל 13, כשפרצה מלחמת העצמאות, ההורים של יעקב שלחו אותו מחיפה לקיבוץ ניר דוד של השומר הצעיר, כדי שהוא יוכל להמשיך להצדיע לדגל הקומוניסטי ולהאמין שסטלין מייצג את הטוב ואת התואר שבעולם. אבל בגלל שבקיבוץ אין פרזיטים, יעקב התמנה להיות אחראי על פינוי האשפה. נתנו לו סוס ועגלה ומסלול פינוי קבוע שאפילו הסוס כבר הכיר. אלא שהזמן עשה את שלו, הסוס הזדקן, חלה, וכשהיה צריך להחליף אותו, יעקב הלך לקיבוץ דתי סמוך וקנה מהם סוס צעיר וחזק שיעשה את העבודה. זאת הייתה טעות. למה? כי אחרי כמה ימים התברר ליעקב שהסוס הנחמד והידידותי פשוט משוגע. באחד הבקרים יעקב יצא לאסוף את האשפה, הוא ניגש לסוס כדי לרתום אותו לעגלה, אלא שהסוס השתגע, השתולל, בעט, התמרד, לא נתן ליעקב אפילו להתקרב אליו, ולכן יעקב נאלץ לוותר על פינוי הזבל באותו יום. למחרת הכל חזר לשגרה, אלא שאחרי כמה ימים הסוס שוב השתגע, ולכן בפעם השלישית, כשהחברים התחילו להבין שמישהו מתרשל עם ההשפעה, יעקב הבין שהוא צריך עזרה ופנה למומחה לסוסים של הקיבוץ. המומחה שמע את הסיפור, בדק את התאריכים בלוח, ואחרי כמה שניות פרץ בצחוק. תגידו, שואל את יעקב, איפה קנית את הסוס? בקיבוץ ליד, למה? אז למה לא אמרת? מה, אתה לא יודע שהם שם בקיבוץ, הם דתיים? בסדר, דתיים, אבל מה זה קשור לסוס? יעקב לא הבין, סוסים לא שומרים מצוות. תתפלא, אמר לו הקיבוצניק. שמת לב מתי הסוס שלך משתגע? בשבת. אצל הדתיים גם הסוסים שומרים מצוות. תיזהר ממנו שלא יחזיר אותך בתשובה. ובפעם הבאה, יעקב, ככה אמר לו המומחה לסוסים, כשאתה הולך לקנות סוס, תשאל אותי קודם מאיפה לקנות. עכשיו ירון, יש לי שאלה, אמרתי לו. עם יד על הלב, המומחה מניר דוד, ראה נס או לא ראה? בטח שראה, ירון הסכים. ממתי לסוסים יש כיפה, ממתי סוסים שומרים שבת? והמומחה ירון, שאלתי אותו, הוא חזר בתשובה? אבל הוא ראה נס. עכשיו אתה מבין למה ניסים לא עוזרים לחזור בתשובה? עכשיו אתה מבין למה אמרתי לך שמי שלא זז בלי ניסים, שום נס לא יזיז אותו? ירון הסתכל עליי במבט מוזר. תגיד, אהרון, הוא אמר לי, מאיפה הבאת את הסיפור ההזוי הזה? אתה מאמין שהוא נכון? אתה רואה, ירון? זה בדיוק מה שאמרתי. מה שקורה לך עכשיו, קורה לכל מי שרואה נס בעיניים. אתה שואל אם הסיפור נכון, כדי שלא יחייב אותך, ולכן אתה מטיל בו ספק. בדיוק באותה טכניקה, משתמשים אנשים שרואים ניסים בעיניים. לא מאמין לי? תקרא בפרשת השבוע. בפרשת נוח, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח לבנות תיבה. אתה יודע כמה זמן הוא בונה אותה? 120 שנה. אתה יודע מה אמרו עליו באותם שנים? שהוא נביא זעם, שהוא קיצוני, שהוא משניא את הדת, שהוא משיחי. בקיצור, כתבו עליו בעיתון המון דברים, אבל אף אחד לא בדק. אולי נוח צודק. אלא מה תגיד? לא היה תקדים?
בסדר. אבל כשנגמר הזמן, כשהמבול התחיל ונוח היה צריך להיכנס לטבע, הם חזרו בתשובה. הם ניסו למנוע ממנו להיכנס אליה. מה שהכי מעניין, ירון, הוא שגם אחרי המבול, כשאנשי דור ההפלגה בנו מגדל של כפירה בקדוש ברוך הוא, הם לא התעלמו מהמבול. הם פשוט הטילו בו ספק. הם טענו שיכול להיות שמדובר במחזוריות של הטבע, שזה בכלל לא קשור לשכר ועונש. אתה מבין, ירון? אנחנו לא צריכים את הסוס מניר דוד כדי ללמוד את עקרון התזוזה. אנשי דור המבול ואנשי דור ההפלגה הם ההוכחה שמי שלא זז בלי נס, שום נס לא יזיז אותו. ועוד משהו, ירון? נכון, שאלת אותי אם אני מאמין לסיפור על הסוס? את האמת? לא האמנתי. לכן כשהחבר שלי ישראל סיפר לי שהוא שמע אותו מהבן של הפרופסור למתמטיקה יעקב יבין, התקשרתי אליו, וגדעון הבן סיפר לי את הסיפור על הסוס בדיוק כמו שהוא שמע מאבא שלו עשרות פעמים. בסוף השיחה, ירון, גדעון סיפר לי שאחרי שהוא חזר בתשובה, הוא השתמש בסיפור על הסוס כדי להוכיח לאבא, הפרופסור שלו, שהאמת דווקא בצד של הסוס. בסוף, גם אבא של גדעון חזר בתשובה. ויש לא מעט יהודים בפריטוריה, כך הוא סיפר, שאבא של גדעון לימד אותם גמרא, והם בכלל לא יודעים שכל הסיפור של הפרופסור התחיל דווקא עם סוס ששמר שבת. אתה מבין, ירון? אני לא יודע מה איתך, אבל אני למדתי מהסיפור הזה כמה דברים. אחד, שניסים הם לא ערובה לחזרה בתשובה. שתיים, שכדי לחזור בתשובה לא צריך ניסים, צריך שכל ובעיקר הרבה זכויות. ושלוש, שאם מישהו יתגאה פעם שהוא מצליח להחזיר אנשים בתשובה, נגיד לו שזו לא חוכמה גדולה ושגם סוסים עושים את זה לא פחות טוב. שבת שלום.